גרמת לי התרגשות שהתחלתי לה עם הידיים והרגליים לעבוד. שמונה שנים. רק בזכותו. אני לא מנגן. הכי יפה. שמונה שנים. פחות או יותר, אבל מצחת כל פעם, אני ניסיתי לזהות. אין כל כך הרבה גדולים. אז לא פגשתי בן אדם כל כך מוכשר. כישרון. תודה. מכל הלב. אני אוהב את זה, אמורים. מיד ששמעתי את מי ארמסטרונג בהיכל התרבות, לא נהניתי. וואי. כל הזמן עמדתי לבעלי. יש לך כישרון. רואים שאתה אוהב. אוהב את זה. מסוימת כרגע, זאת משפחת הסקסופונים. ובכן, כאן הוא בריטון, וזה כזה סקסופון יש ברחוב אלנבי 48 בתל אביב, ועוד יהיה לי כזה אשתי, אני אקנה כזה, לא יעזור. אז אני אומר לך מעכשיו. Yeah.